ערב טוב. איזה זכות. שומעים בסדר מאחורה או שצריך להגביר את ה... לא עונים, אז כנראה לא שומעים. איזה זכות. מזל טוב לאסתר הצדיקה ונתנאל שמתחתנים, שעה טובה. עולה. איזה זכות, איזה זכות. איזה תענוג. האמת אשתי לימדה לימדה אותי שיר, אז נקדיש לכם את השיר הזה. רק אני מקווה שאני אצא לזכור אותו. השיר שלה. שלום עליכם. שלום עליכם. שירים אני לא אותם תוך כדי תנועה. אהבתי לי כוח להסתכל עליי שהוא אהבתי לי כוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי הווייתי לי כוח להסתכל עליי שם הווייתי לי כוח והאדמה שיבשה מתחת לרגליי זמן לחמול על ילדי שלי בנשמה רוח קרן אור תחמם ליבי והשממה מעיין והחסד ומזל מעיין והחסד ומזל שלום עליכם הווייתי לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אמור כאב חיי אהבתי לפרוח מהאדמה שימשה מתחת לרגלי הווייתי לי כוח להסתכל עליי אהבתי לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה שתופיע לי אליי
na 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 מלאך מול על ידי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין והחסד ומזל מעיין והחסד ומזל הוויה איני כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי אהבתי לפרוח באדמה שיבשה מתחת לרגלי הוויה איני כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי אהבתי לפרוח והאדמה שיבשה מתחת לרגלי מלאך מול על ידי שלי רוח חדשה תניף אותי אל על קרן אור תחמם ליבי והשממה מעיין והחסד ומזל חסד ומזל נה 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 na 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 זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין והחסד ומזל מעיין והחסד ומזל ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין והחסד ומזל מעיין והחסד ומזל מעיין והחסד ומזל איזה זכות איזה זכות איזה זכות
ערב טוב. ערב טוב, חברים וחברות. זכות גדולה להיפגש. גם נקדיש את הלימוד לאלחנן בן... איפה אלחנן הצדיק? אלחנן חנוך בן רבקה? צדקתי? שיש לו יום הולדת. מזל טוב לאלחנן הצדיק. השמועות, כן, מזל טוב, נשמה. השמועות אומרות שהוא שם בחוץ כל מיני רוגלחים ושאר דברים אורגניים נפלאים. מה? כן, יכול להיות. אז להצלחתך אלחנן חנוך בן רבקה, נראה לי. גם נקדיש את הלימוד לכל מי לעילוי נשמת. כל אחד יכול גם לערער בלב את הנשמה שהוא רוצה להקדיש, להקדיש לה, להקדיש לו. שואת ככה. אוכל טוב הזה, אה. סוני בת לאה. דפנה בת איתן, נוח בן אברהם, אליהו בן סוליקה, אליהו בן רבן יום טוב, אפי בן שאול. נועה מרסל בת אסתר. סבא בטריה. לרפואה שלמה של כל מי שצריך רפואה, כל אחד גם יכול לערער בליבו ובליבה. יש לכל האנשים הטובים האלה את הרפואה. אין מי שזקוק לרפואה מערבית ואין מי שזקוק לרפואה מזרחית. ואין מי שזקוק פשוט לחיבוק או לגבה. לפעמים פשוט בן אדם זקוק לגבה. מה ביקשתי? גבה. גבה טובה. כן, פשוט גבה מחייכת כזאת. שלום עליכם. בפרט לנטע בת ענת, עידן בן עמולה יפה, הרצל חי בן סעידה. כן, בטח, בטח. קיוויתי שתבקשו. הנה, ככה, שומעים עכשיו? זה כמו בקיסריה. כן. בחינה. אז מה שרציתי אנחנו ככה בימי אלול, וימי אלול זה ימים מיוחדים מאוד, ימים של חסד, ימים טובים. ואנחנו מתכוננים לימים הנוראים. נשמע ממש מעודד. בכוונה לא חיברתי אותה. לחבר אותה? לא, כי היא חופרת נראה לי. זה יותר בשבילי. לא חשבתי לערבב אתכם בזה. אם אתם רוצים אני יכול. כן, זה עוזר לגיטרה? זה בסדר ככה? עכשיו הדברים התגלו. עכשיו הדברים התגלו. אז המטרה היא שהימים הנוראים יהיו... לא כתבו אם נורא טובים או נורא לא טובים. נראים נוראים בצד הטוב שבהם. וגם נוראים זה מלשון ימים שרואים אותנו. כן. פלא גדול. בימי אלול זה קצת כמו הכנה ליום הולדת. הנה יש לנו גם יום חתן יום הולדת, יש פה. ויום הולדת זה זמן, מצד אחד זה זמן נפלא, מצד שני זה זמן שהוא גם יכול להיות זמן לא פשוט. זמן שפתאום אתה אומר וואי, עוד שנה עוברת
ויש לי את היומן של ההספקים שלי שלא עשיתי כלום ממה שתכננתי בחיים שלי לעשות. יש לי את היומן שלא הספקתי לכתוב אפילו. לכן יש צד מסוים ביום הולדת שהוא קצת מלחיץ, או אפילו יכול לגרום לדכדוך. ובראש השנה זה זמן שנולד בו אדם הראשון, זאת אומרת שאנחנו כולנו כלולים מנשמת אדם וחווה, נשמת אדם הראשון. זאת אומרת שבכל אחד מאיתנו יש עוד מעט יום הולדת בראש השנה. וימי אלול הם יכולים להיות ימים של מין רצון להגיע להספק רוחני או הספק גשמי או כל מיני דברים שאני רוצה לסיים לקראת השנה, גם אם אני עושה את זה במודע או לא במודע. והתחושה בעצם כשאני מנסה לתקן את החיים שלי בכמה ימים היא תחושה בדרך כלל לא כל כך טובה, לפחות לי. זה ככה מה שרציתי לגעת היום. זה בכלל החוויה, אחת מהחוויות שקורות באלף שבתחנון, בווידוי, יש מילה שנקראת אשמנו. תחושת אשמה או תחושת הלא בסדר היא תחושה שהיא יכולה כל כך להעמיס על החיים שלי, שלא בהכרח העומס הזה הוא מצמיח ישועות. יש פירוש אחד במילה אשמנו, שזה היינו אשמים. פירוש שני במילה אשמנו, זה היינו עם רגשות אשמה. חיינו את האשמה. זאת אומרת, חייתי את האשמה. כמה מתוך השנה שלי זכיתי לעשות מתוך אשמה, לא מתוך חיים. כן, זה פלא גדול. כשאנחנו מסתכלים על זה, אנחנו מודדים ואנחנו אומרים, טוב, כמה אני יכול להיות אני ליד הבן אדם הזה? הגזמתי לגמרי. הייתי כבר אני לידו במשך 4-5 פעמים, אז עכשיו אני פעם אחת לא אני, כדי לשמח אותו, ואז אולי אני אהיה שוב פעם אני. זה נקרא אשמנו. ויש תחושה בלב של לא בסדר. לפעמים אני מחפש אותו, את הלא בסדר, שאני אומר, אולי אני זה הלא בסדר, או שזה אחד מהסובבים, שלום עליכם. שלום עליכם. אחד מהסובבים, שלום עליכם, שהם לא בסדר. מי זה הלא בסדר פה במשפחה? ובעצם העומס של החיים הוא כל כך חזק, שהוא יכול לבוא מתוך הרצון לתיקון. אני נורא נורא רוצה לתקן את עצמי, ואני מבין שזה לא פשוט. כשאני בא לעשות את העבודה הזאת שנקראת לרצות לתקן את עצמי, אז פתאום אני חווה את חוויית הלא בסדר, חוויית העומס. פתאום אני חווה את חוויית העומס. יש עומס גשמי, כל מיני בירוקרטיה לא פתורה, מי שיצא להיחשף לזה, חוויה לא נעימה. אני פעם בכמה שנים נחשף לזה, מזדעזע וסוגר את זה בחזרה. כן, לא פשוט הדבר הזה. עולם הבירוקרטיה הוא... וחוויית העומס בחיים היא יכולה להיות כל כך חזקה שהיא בעצם משעבדת אותי להיות, לעבוד אצלה. ואז אני נקרא אשמנו. אני חי את האשמה במקום לחיות את החיים. אז זה מה שרציתי לגעת. העומס הזה הוא מעייף מאוד. אם יש בתוכי כדרך משל, הנפש היא כמו אילן, והאילן הזה הוא נטוע באדמה, אז מה שמזין אותו, מה שמשקיע אותו, זה תודעת החיים שלו. ואם תודעת החיים היא רוב רובה עומס, אז כמעט אני לא מקבל השקיה מזינה. וההזנה שלי
יושבת על על היעדר של חיים. ההיעדר של החיים זה מתבטא בכל מיני צורות, בכל מיני דרכים. שבעצם התפקוד שלי היומיומי, אני, שלום עליכם, אני מתפקד, והתפקוד שלי אבל הוא ניזון ממשהו נורא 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 מעייף, מערבול של מידע שהוא גורם לי לזוז, גורם לי לפעול, אבל הוא מפעיל אותי בצורה שהיא פשוט מתישה אותי. האומס הזה יכול להיות כלפי עצמי, ויכול להיות גם כלפי הבן אדם שלידי, האנשים שלידי, ואז אני בעצם נהיה דמות מעייפת בחיים של בן אדם אחר. כן, ממש ככה. מובא שעולם הנפש הוא בצורה של עיגול, וכל העולמות הם בצורה של עיגול. גם כדור הארץ גילו באיזשהו שלב שהוא בצורה של עיגול. פלא גדול, כן. עולם הנפש הוא בצורה של עיגול, והעיגול הזה הוא בתוך עצמו. דיברנו על זה גם שבוע שעבר, וגם אני אשמח להזכיר את זה היום. זו נקודה שקצת אני מתעסק בה, שמובא שבצורת האדם אנחנו מתחלקים לכמה חלקים, ומהטבור ולמטה זה נקרא מתחת לגדר אדם. זה החלק שהוא בעצם מפעיל אותי ואני לא בהכרח מודע אליו. כשאני מתפקד מתוך המקום שנקרא מתחת לגדר אדם, אז אני מתפקד מתוך המקום של הכבד והתחול, מתוך המקומות שהם בעצם מפעילים אותי, גם מקומות טובים וגם מקומות שהם נפגעו באיזשהו שלב בחיים שלי. שלום עליכם, זמן להיכנס אחי, זה צדיק אתה. והמקומות האלה הם גם החלקים שהם פועלים היטב, וגם החלקים שהם נפגעו להם, אני בתוכם. מתחת לגדר אדם, החלק של הטבור ולמטה, הוא נקרא בתוך הזמן. זאת אומרת שאני לגמרי לגמרי בתוך הזמן. כשאני, נכון שיש לנו עניין להיות בתוך הזמן, יש לנו עניין להיות בנוכחות, אבל יש מציאות מסוימת שדווקא בתוך הזמן הוא הצד המערבב אותי. כשאני לגמרי לגמרי בתוך הזמן, זה אומר שאני מעורבב כל כך שאני לא מצליח לראות מהמעבר. אני כל כך בתוך העיגול שאין לי סיכוי אי פעם לצאת ממנו, לפחות לא בזמן הקרוב. כשאני בתוך העיגול, אז אני בתוכו, אני בתוך הזמן. אני בתוך הזמן של עצמי, בתוך היום יום של עצמי. גם כשאני בתוך הזמן הזה, זה לא משנה מה אני עושה, כל עוד אני בתוך העיגול, אז אני בתוכו. לדוגמה, אם אני מעשן סיגריות, סיפור, מידע על עצמי, עליי, יעקב, שהייתי מעשן סיגריות במשך תקופה ארוכה, עד לפני כמה זמן. לא זוכר כמה זמן, אבל זה היה יש אולי איזה 10 שנים, כן, אולי יותר, אולי גם פחות, ממש ממש אין לי מושג. אולי זה היה לפני חודשיים. וגיליתי פלא גדול, כשהייתי מעשן אז לא אהבתי את זה בתקופה מסוימת. בהתחלה מאוד אהבתי את זה, זה היה באמת תענוג נפלא. אתה מכניס עשן לתוך הריאות, אתה נותן לו לשהות בפנים, ואתה מוציא אותו. העולם נראה מעורפל. זה היה סיגריות? זה היה סיגריות, כן, כן. באיזשהו שלב התחלתי להרגיש לא טוב עם זה, ואז כשהתחלתי להרגיש לא טוב עם הדבר הזה, החלטתי להפסיק לעשן. אני חושב שזאת העצה שיש לי לתת בדבר הזה, שהזמן הכי לא טוב להפסיק לעשן זה כשאתה מרגיש לא טוב עם זה. כי
בעצם כל יום שלא הייתי מעשן, הייתי חושב על זה שאני לא מעשן. מה שבעצם גרם לי להמשיך להיות עם הסיגריות, בדיוק באותה צורה שהייתי איתם לפני זה. ממשיך להיות איתם לגמרי. וכל דבר שאני בעצם בתוכו, אז גם זה לא משנה אם אני מבצע אותו, מתמרמר על עצמי, או לא מבצע אותו ומתגעגע, או מתמרמר על עצמי ומתגעגע ולא מבצע אותו, בכל הקומבינציות שיש, אני שמה, אני בתוך המעגל הזה. בתוך המעגל זה בעצם אומר שזה לא משנה אם אני כרגע מקיים את זה או לא מקיים את זה, אני שם. העומס הוא מגיע, העומס הפנימי, הוא מגיע מתוך המקום שאני עדיין בתוך המעגל הזה ואני מנסה להילחם בעצמי על משהו שהוא עדיין מזין אותי. כרגע, ברגע שזה עדיין מזין אותי, גם המחשבות שלי מזינות אותי, אם אני כרגע מקיים את זה או לא מקיים את זה. בין אם זה הדוגמה שאני נתתי, בין אם זה דוגמה אחרת. הכעס על עצמי והרגשות האשמה על עצמי. והמסע הזאתי, הפלא הגדול בהם שהם לא באמת עוזרים לי לשנות את דרך החיים שלי. הם פשוט ממשיכים אותה, בין אם אני נמצא שם בהיעדר או בקיום, אני עדיין ניזון מאותם מחשבות. והמחשבות האלה אומרות, לא בסדר. אתה לא בסדר. טוב, מה אני אעשה עם המידע הזה שאני לא בסדר? אני מזהה שאני לא בסדר שלום עליכם. שלום. בצורה שאני מחנך את הילדים שלי, או בצורה שאני בזוגיות, או בצורה שאני ביני לבין עצמי, שאני לא מוצא זוגיות. כל הדברים האלה בעצם, הם יוצרים לי מפגש ביני לבין הזמן. הזמן מאמת אותי כל הזמן. והביטוי שלי מול הזמן, שאני נקרא בתוך הזמן, זה ביטוי של הטבור ולמטה. כל עוד אני בתוך הזמן של עצמי, אני ניזון מאותם מחשבות. ברגע שאני מצליח רק אם אני אצליח לרפא את המעגל הזה, אז יש לי אפשרות אי פעם גם לשנות אותו. העומס הזה כל כך מעייף שהוא בעצם לא מאפשר לי כוחות לעשות שינוי בחיים שלי לנקודה אחרת. הזמן הלא נכון לעשות שינוי בחיים שלי זה הזמן שאני כועס על עצמי ברגשות אשמה על עצמי או מאחרים. אלה הרגעים שאני מזהה שאני בתוך מעגל. כשאני בתוך מעגל, והמעגל הזה הוא מעגל כאוב, אז אני מבין שזה לא הזמן עכשיו לצאת ממנו. ויש בתוך הזמן ויש מעל הזמן. פלא גדול. ראיתי בספר פתחי שערים, ספר שמבוסס על כתבי הארי הקדוש, שהוא מביא שמעל הזמן זה דווקא נקודת הבחירה שלי. החלק שהוא מהטבור ולמעלה, האזור של הלב והריאה, הוא החלק שעוסק בבחירה שלי, במקום שאני מעיז לבחור. האזור הלב הוא האזור בתוכי שבוחר. כשאני בתוך הילד שבי, או בתוך המקום שלה, בתוך הכאב שבי, בתוך הכבד שבי, בתוך הכעס שבי, בתוך האשמה על עצמי, אני לא בוחר. אני שם. אני פועל מתוך האשמה הזאת, האשמה הזאת מזינה אותי. היא מטרידה אותי במחשבות על עצמי. אני מנסה להיות טוב יותר מתוך המקום של האשמה, וזה לא הופך אותי בכלל בכלל לשמח יותר. זה לא הופך אותי למאושר יותר. ומה שמוזר זה גם שזה לא הופך את החברים שלי או את הסובבים אותי, את בני הזוג שלנו, לשמחים יותר.
גם אם אני אעשה את מה שהם ביקשו, כל עוד אני פועל מהמקום שהוא מתוך העיגול, העיגול להשם. קודם כל אני צריך לרפא את העיגול שלי לפני שאני יוצא ממנו. עד שאני לא צריך להביא רפואה, להמשיך רפואה לעיגול, אז אני, אם אני אצא ממנו, אני רק, אני אחזור אליו שוב, כי אני לא יכול לצאת ממנו עד שהוא לא יקבל את הריפוי שלו. ולקבל את הריפוי של העיגול זה לצאת מתוך הזמן של עצמי. מובא שבתוך מציאות הזמן יש גילוי אלוקי שנקרא לא כסדר, מה שנקרא לא בסדר. ומעל הזמן יש גילוי אלוקי שנקרא כסדר, מה שנקרא בסדר. כשיש גילוי שנקרא כסדר, זה גילוי שהוא בעצם, שהכל מכוון. אני פתאום מזהה שהכל כסדר. אז בשבילי? איזה נשמה אתה. חיים, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה מדברו. זה הכסדר. הגילוי הזה שנקרא כסדר, זה גילוי, זה הממד האלוקי שאומר לי הכל בסדר. איזה חוויה נפלאה הזאת להיות בממד האלוקי הזה. תענוג. הממד הזה הוא מעל הזמן, כי הוא בעצם, אני, לפעמים יש לנו כל מיני בחירות בחיים שאנחנו יוצאים מעל הזמן של עצמנו. בן אדם לפעמים נוסע לחופשה לארצות המזרח או לארצות המערב, או לא יודע מה זה ארצות הדרום, לא עלה לי בראש. נוסע, כשאני נוסע אני בעצם מנסה להגיע למעל הזמן של עצמי, כי אני אומר וואי, בזמן של עצמי אני, יש לי את כל ה, אני פוגש את כל החסרונות היומיומיים שלי, את כל ההיעדר שלי, את כל החיסרון שלי, והחיסרון שלי הוא כל הזמן מטריד אותי, מציק לי ומעייף אותי. אני נוסע מעל הזמן כדי להתנתק בתוך הזמן. כשאני מעל הזמן אני בבחירה, כשאני מחוץ לזמן אני פתאום יכול להיות בבחירה. זאת אומרת שאני לא יכול להיות בבחירה אפילו רגע אחד, כל עוד מה שמזין לי את המחשבות זה עולם החיסרון, האשמה, הכאב, הכעס, הלא בסדר. כל עוד אני בתוך הלא בסדר והוא מה שמזין אותי, שלום עליכם, כל עוד אני בתוך הלא בסדר, אז אני חסר בחירה לגמרי. אני לא פוגש את הדברים מתוך הלב שלי, מתוך הריאות שלי. כשאני יוצא מהזמן, אז אני פוגש את הדברים ברובד אחר, ברובד שהוא בעצם מאפשר לי הזדמנות לבחור. שלום עליכם. הזדמנות לבחור. הזדמנות רגע אחד להיות מחוץ לזמן, מחוץ לעומס, מחוץ לכאב, מחוץ לאשמה. אז קודם כל יש לי עניין לרפא את העיגול שלי. העיגול שלי שהוא בעצם כרגע אני מזהה שהוא עמוס. אז הוא אומר לי, אתה חייב לעשות שינוי בחיים. ברגע שהעיגול הזה מרוב עומס אומר לי, אתה חייב לעשות שינוי בחיים, בדרך כלל הדבר האחרון שכדאי לעשות זה שינוי בחיים. כן. כי העיגול שלי הוא כל מקום שיביא אותי זה יהיה לאבדון עכשיו. זה מתוך האשמה, מתוך הכבדות ומתוך הכעס. בממד שנמצא מעל הטבור, אני ממשיך מידע לאותו מקום, לאותו מקום כאוב, ואני מגלה לו, אני יודע שאתה מרגיש עכשיו שהכל לא בסדר, ואני רוצה רק להגיד לך משהו, בלי לנסות לטשטש את הכאב, אני רק רוצה להגיד לך שהכל בסדר. הכל בסדר. כל עוד אני לא אבין שגם הלא בסדר הוא בסדר, אז הלא בסדר הזה הוא פשוט יהיה, הוא יהיה כל עולמי. לא תהיה לי שום בחירה.
כל עוד אני מאמין שהלא בסדר הזה הוא כל העולם שלי, אז לעולם לא תהיה לי בחירה, כי זה אומר שאני לא בסדר. זה אומר שמשהו בפנים לא בסדר. זה פלא גדול, כי בוידוי שאומרים, יש וידוי כזה שנקרא אשמנו, בגדנו, גזלנו, מילים מאוד קשות. אבל האמת שיש בהם משהו גם מרפא. כי בעצם המילים האלה אומרות, אני לא כזה, עשיתי את זה. אבל זה לא אומר שאני בן אדם כזה. זה פלא גדול. זה שונה לגמרי להכריז על עצמי בכותרת שאני בן אדם חס ושלום בוגדני או גזלן, או לבין מציאות שאני מזהה מקומות בחוסר הסדר של החיים שלי שהם לא חלק מהאישיות שלי. האישיות שלי יכולה לעבור שינויים ותמורות מרגע אחד לשני. ככל שאני מאמין שהעיגול, העומסים שבעיגול הם לא חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, ככל שאני מפריד את ההזדהות הזאת של העומס מהחיים שלי, אז העומס הוא הופך להיות משהו זמני, והציר של החיים שלי הוא בסדר. הוא בסדר. עד שאני לא מגיע לנקודת הבסדר, אין לי מה לעשות בזה. אמר לי פעם איזה חבר שהוא עוסק בריפוי, אמר לי, כשאני מגיע אליי חולה, אם אני לא מצליח לראות אותו בעיניים שלי שהוא בריא, אני לא מטפל בו. פלא גדול. חזק. זה עמוק. זה עמוק. כשאני מסתכל על המקום של העיגול שלי, מתוך העיגול שלי, אני מבין שכל מה שאני אעשה ישמש כנגדי. אם אני אפנה לימין או לשמאל, אם אני עצום או אוכל, אשן או לא אשן, אתרגז או לא אתרגז, זה בכלל לא משנה כרגע. בגלל שאני בתוך הזמן של עצמי, אין לי שום מקום לבחירה. אני לא בעל בחירה. כשאני יוצא מהזמן של עצמי, אני מעביר את הידע החשוב הזה לטבור ולמטה. שלום עליכם. שלום עליכם. שגם הלא בסדר שלי הוא חלק מהסדר הזה. שגם הלא בסדר שלי הוא חלק מהסדר הזה, והוא חלק חשוב. אני יכול להגיד את זה באופן כללי, ואם אני רוצה להיות ממש אמיץ, אז אני גם יכול לגלות את זה באופן פרטי ולפרטי פרטים. אני יכול להבין למה אני חי ככה. ככל שאני יותר אבין למה אני צריך דווקא לחיות עם העיגול ההזוי שאני חי בתוכו, אני אמשיך לתוכו יותר ויותר רפואה. כן. אני מזהה בתוכי את המקומות שהם יכולים להיות בלחץ, בכאב, בכעס. כל עוד אני כועס על הכעס, זה לא מה שהולך לרפא אותו. זה הפך מהתדר של ריפוי. הריפוי הזה מגלה לי סוד חדש, הוא מגלה לי שאני צריך לעלות מעל הזמן שבתוכי, לעולם הסדר, ולהמשיך סדר ללא בסדר. איך אני ממשיך סדר ללא בסדר? קודם כל, אני אומר ללא בסדר, גם אתה, יש לך איזה סוג של סדר. כן, יש לנפש איזשהו סוג של סדר מסוים. הנפש שלנו היא פועלת בצורה שהיא לא יכולה לתקן את עצמה ביום אחד. היא עושה את זה במשך הרבה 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 שנים. אני עכשיו פתאום מזהה שברגע הזה והזה הפקרתי את החלקים האלה והאלה, ועסקתי בחלקים אחרים, עסקתי בפניות קודמות. אנחנו כולנו תלפנים מסוימים ככה של... ואני עוסק בפניות הקודמות, אבל אלה שמחכים לי שם, הם אומרים לי, תקשיב, אתה לא בסדר. אני אומר להם, לא, לא, זה חלק מהסדר. מקומך בתור, מספר 8. כן. ברגע שאני ממשיך, זה להמשיך ארוחה ומרפא. זה להמשיך רפואה. שאני בעצם עולה למעל הזמן, ואני מזהה בממד המעל הזמן, מחוץ למציאות שלי, את הסדר של הדברים. מובא שגילוי של חודש ניסן הוא גילוי של כסדר. לכן גם האביב הוא נקרא א' ב'. אביב זה אותיות א' ב'. גילוי של תשרי הוא גילוי של לא כסדר, זה ת' ש' ר'. כן. גילוי של תשרי הוא גילוי של לא כסדר.
כיוון שתשרי הוא מגלה לי את החלקים שהם מהטבור ולמטה, החלקים שהם שלא כסדר, החלקים שנפגעתי בהם בחובי הילדות, פצעי הנפש. אנחנו גם דיברנו על זה שבוע שעבר וגם פעם בכמה זמן, שהטבור זה מרכז מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו, מרכז נפלא, טבור. הטבור זה בעצם החלק שאנחנו שואבים ממנו כוחות מהרחם עוד, גם כוחות של נשמתיים וגם כוחות של הנפש, של ההורים שלנו. עולם הנפש הוא בעצם מהטבור ולמטה. יש שם דברים שהם שאני שמח בהם, קל לי איתם, ויש דברים בעולם הנפש שלי שאני מזהה שם פיצי ילדות, חרדה או הצמדות או העלמות. וכל הדברים האלה, ככל שאני מזהה אותם יותר, קשה לי עם עצמי. זה שקשה לי עם עצמי זה אומר שאני עדיין בתוכם. זה חלק חשוב, אבל חשוב לי לדלג מהשלא כסדר לכסדר. בראש השנה אנחנו עושים עבודה של המלאכה. המלאכה זה כמו זה להוריד מהעולם העליון, העולם שהוא נקרא כסדר, לעולם התחתון שהוא נקרא עולם הנפש, שהוא לא בסדר. כל הלא בסדר של החיים שלי, אני מתחבר ללא בסדר הזה, למפרע, לתף שין רש, ואני מזהה שכל התף שין רש הזה, תשרי, זה השראת שכינה. תשרי שכינה. זה הדרך של אלוהים להשרות את שכינתו עליי, עם כל הלא בסדר הזה שלי. פלא גדול. אני בעצם לא אמור להגיע לראש השנה מושלם. ממש לא. כדי שלהגיע לתשרי, אני לא צריך להגיע להיות מושלם. אבל אני כן רצוי שאני אגיע שלם. שלם זאת אומרת שהעולם שנקרא כסדר והעולם שהוא נקרא שלא כסדר, הם מתחברים ביניהם. פלא גדול. שלם זה בעצם אומר שאני מתחיל לגלות מי אני, עם החסרונות שבי. אני זה מרמז על עולם הנפש. דודי זה מרמז על עולם הרוח, שהוא בעצם שם העיקר הבחירה. שהוא נקרא כסדר, אני לדודי, ודודי לי. עולם הרוח הוא נקרא עולם ישר, ועולם הנפש הוא נקרא עולם עגול. העולם ישר הזה שהוא נקרא כסדר, התנועה של איך האמונה שבניתי, של אמונת הרוח שנקראת בסדר, אני ממשיך אותה לאמונת העיגול של מה שאני מאמין שהוא לא בסדר בחיים שלי. אני מחפש את הלא בסדר הזה, ואני מבין שהתחושת הלא בסדר הזאת יוצרת לי כבר בפני עצמה שלושת רבעי מהחיים שלי. מי אמר שזה לא בסדר? קודם כל, כל הבסדר הזה זה לא בסדר שזה לא בסדר. אולי זה בכלל בסדר, אולי זה בכלל האופי שלי. פעם אחת ראיתי איזה מישהי, אישה מקסימה ממש, השכינה הקדושה, והיא היה לה קצב, מה שנקרא קצב הלב, כמו גמל במדבר, משהו נפלא. ומה, היא עבדה במקולת שסוענת כמו במשהו, במקום הכי סוען בעולם. זה היה אחד מהחוויות המופלאות לראות מלא אנשים עומדים בתור וצועקים עליה ומרישים לה, והיא מזיזה את היד, מזיזה את הרגל, והולכת בתנועה גמלית נפלאה ככה לכיוון החלב. שואלת אחרי כמה דקות, חלב 1% או 3%? אבל בעצם זה כבר שאלה ממש לא רלוונטית, כי הבן אדם שהזמין את החלב כבר הלך. בינתיים הגיעו כל מיני אנשים אחרים שרצו כבר שתעשה להם חשבון. בקיצור, האם היא לא בסדר? בטח שהיא לא בסדר. 30 אנשים במקולת יגידו שהיא לא בסדר, והיא תאמין להם, המסכנה הזאת. אבל אם רק היא תעזוב את המקולת ותגיע למקום אחר, תראה כאן איזה בן אדם בסדר היא. היא צריכה לגור במדבר על גמל. גם אני מזה את עצמי לפעמים באותה סיטואציה.
אבל הרבה יותר קל לראות את זה על מישהו אחר. חוויית הלא בסדר שלי היא שופטת. היא שופטת מהר מדי, היא שופטת מתוך העיגול, מתוך ההתערבבות שלי עם הזמן. וההתערבבות הזאת עם הזמן היא כל כך, כל כך חיה, כל כך עוצמתית, שהיא לא מאפשרת לי לראות שיש דרך אחרת לגמרי להסתכל על זה. חלק מהעיקרים של האמונה שלי זה להאמין שאם אני נמצא כרגע במציאות הזאת, אז קודם כל, שם אני אמור להיות. זאת אומרת שאם אני אנסה לברוח ממנה בלי להבין את הנקודה, אז אני מפספס פה איזה משהו וזה כואב. יש לנו לפעמים מציאות שאנחנו יוצאים מהר מדי ממעגלים, וזה מכאיב. ולפעמים דווקא לצאת בזמן הנכון, אחרי שהבאתי לשם ריפוי של סדר, במובן העמוק של זה, זה מביא שמחה גדולה. כי אני מבין שאין עיגול שהוא לחינם. ילכו מחיל אל חיל. בעצם התנועה שלנו היא ללכת מכוח לכוח. וכתוב, קובע השם, יחליפו כוח. קובע זה מלשון קו. כשאני בעצם נוגע במקום הזה של הקו, ואני מחבר אותו נכון אל הכוחות שלי, אז אני יודע להחליף כוחות בצורה נכונה. אבל כשהקו הזה הוא לא בקשר מבורך ובריא עם העיגול שלי, אז האשמה היא חוגגת ויש לה מקום. אחרי שאני מגלה שאני בסדר, אז אני בעצם מבין שהמסע של החיים שלי הוא לא לחפש מי לא בסדר. כי בדרך כלל כשאני מגלה שמשהו לא בסדר, אז אני אומר, טוב, המצב לא בסדר, מי השם? בוא נחפש את השם. אני מסתכל על ההוויה של החיים שלי ואני אומר, טוב, מי דפק אותי? יש איזה מישהו שדפק אותי, אני יודע, הוא נתן לי איזה עצה לא טובה לפני 3 שנים וזה עכשיו השפיע עליי. הוא לא בסדר. והוא הפך לי את כל החיים שלי לא בסדר. אבל כשאני מצליח, אם אני מצליח לצאת ממעגל הלא בסדר, אני מבין שכל המעגל הזה הוא מעגל שיחה לא מפרה. לוואי. מעגל שמבקש ממני בעצם להשקיט את הרעשים שבמוח ובלב כדי להצליח לצמוח. זה לא אומר שאני לא יכול לזהות חסרונות או חיסרון או מקומות שהם באמת לא בסדר, אבל אני צריך לדלג משם ודילוגו עליי אהבה. ודגלו עליי אהבה, אל תקריא ודגלו אליו ודילוגו. אני צריך לדעת לדלג מעולם הסדר לעולם של הלא בסדר, ומעולם הלא בסדר לעולם הסדר, כדי לעשות ביניהם שלום, כדי להגיע לתחילת השנה שלם עם החיים שלי. אני לא אספיק לשנות אותם עד ראש השנה, אבל אני יכול להספיק להיות שלם עם מי שאני. מספרים על היהודי הקדוש, סיפור, סיפרה לי אשתי היקרה, שרבו של היהודי הקדוש היה החוזה מלובלין, רבי יעקב יצחק מלובלין. והוא היה, החוזה מלובלין היה רבי מאוד מאוד מיוחד, חוזה, הוא היה מאוד רגיש, צדיק רגיש מאוד, מה שנקרא. יש ספר, ילד רגיש מאוד, זה צדיק רגיש מאוד. אז הוא היה צדיק רגיש מאוד, הוא היה רואה ממש מסוף העולם ועד סופו, הוא היה רגיש מאוד. ואחד מתלמידיו הקרובים היה יהודי הקדוש. יהודי הקדוש גם קראו לו רבי יעקב יצחק. והוא היה כיוון אחר לגמרי של בן אדם, היה לו אופי מאוד מובנה, מאוד, הוא היה מאוד למדן כזה. החוזה מלובלין היה מאוד מאוד ברוח, מאוד בהוויה, והיהודי הקדוש היה מאוד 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 איש למדני כזה. יום אחד שאלו אותו בזלזול, תגיד, מה למדת? למדת בכלל משהו אצלו? אצל החוזה מלובלין? בכלל לא נראה לי שהוא עוסק שם בלימוד של משהו פרקטי.
אמר למי ששאל אותו, יהודי הקדוש, אמר לו, תשמע, האמת שלמדתי ממנו, אני לא יכול להגיד לך כמה למדתי ממנו, אבל בוא נגיד שלא הייתי לומד ממנו כלום, רק דבר אחד, אני אגלה לך מה למדתי מהרבי שלי, החוזה מלובלין. מהיום שהגעתי אליו והכרתי אותו ולמדתי אצלו, אני למדתי דבר נפלא, למדתי שברגע שאני שם את הראש על המיטה, אני נרדם. וזה הלימוד הכי קדוש שיכולתי ללמוד, פלא גדול, פלא גדול. חוזה מלובלין, הוא הביא את המתנה להצליח להיות בכזאת נוכחות שהעומס שהוא בעצם בתוך הזמן, הוא לא נותן להיות בתוך הזמן. כשאני מצליח לצאת מהזמן ולהמשיך רפואה של בסדר לתוך הזמן, אז אני יכול להיות בתוך הזמן. זה בעצם דבר והיפוכו. אני כל כך רוצה להיות בתוך הזמן, אז אני בדאגה. והדאגה הזאת יכולה להרוג אותי מבפנים. אני בדאגה על מה שלא הצלחתי להשיג, על מה שלא הצלחתי לבנות, על מה שלא היה בשליטתי. אני בדאגה על הילדים שלי, ההורים שלי. אני בדאגה על המצב הפוליטי בעולם. זאת אחד מהדאגות הקשוחות, מה שנקרא. אני אחד מהאורחים הידועים בזהבי עצבני ברדיו. יש לי שם פינה. אני חי את הלא בסדר, זה מזין אותי. זאת הזנה, הזנה לא בריאה. זה הזנה שתוקעת לי את החיים. הבקשה שלי העמוקה היא להשריש לתוכי איזשהו סוג של ציר נאמן ואמיתי, ולא רק באמונה, אלא גם לפרטי פרטים, הכל בסדר. גם הלא בסדר הוא בסדר. בסדר, זה לא אומר שלא נתקן את הלא בסדר הזה מתישהו, אבל שימתין שיגיע תורו. רק כשאני מצליח להגיע למקום הזה של של ההמתנה הזאת ושל ההשרשה הזאת ושל הציר הזה, אני יכול לעשות באמת את השינויים בחיים שלי שהם עמוקים ומבורכים. זו תפילה עמוקה מעומק הלב. ונקראת אני לדודי ודודי לי. אני זה בעצם המקומות שהוא גם כשאני מזהה שאני, עולם הנפש, הוא סוער והוא עמוס והוא לא שלם עם עצמו בכלל, אני מחפש נקודת הדודי. לצאת מתוך הזמן למחוץ לזמן כדי להשקיף על כל החיים שלי בצורה אחרת, בצורה רגועה יותר, נושמת יותר, שלמה יותר. ואחרי זה דודי לי, הכסדר הזה הוא גם כן יסייע לי בריפוי העצמי. להתחבר למקום הזה של הבסדר הוא לא להתנתק מהלא בסדר, הוא לא להשאיר אותו בעצם עם העומס שלו ועם המקומות באמת שזהיתי או שהעירו לי כל מיני אנשים טובים ברחוב שאני לא בסדר. להתחבר לנקודת הבסדר היא בעצם לא להתנתק מעבודת התיקון, אלא בעצם לגשת אליה ממקום אחר, ממקום אמיתי יותר, מצמיח יותר. אני לא הולך לפרוס את התיקון, המידות של החיים שלי, למשך כל היום. זה לא הולך לקרות. אני לא הולך לשגע את השכל של בן הזוג שלי או בת הזוג שלי כל היום, שיתקן את עצמו, או שהוא יתקן אותי, כי זאת לא הדרך של תיקון. זה לא נקרא אני לדודי ודודי לי, זה נקרא לשגע את השכל, זה נקרא לעייף את הבן אדם. כן, זה פשוט סיוט. כשאנחנו מוצאים את עצמנו מטרידים, אז זה באמת אנחנו מטרידים, זה לא סתם, זאת לא אשליה. אנחנו בני אדם, זה יצור ממש כרוני, אנחנו חוזרים על עצמנו. כשאני מזהה את הלא בסדר, זיהיתי אותו, עכשיו אני צריך לראות כשאני יוצא מהזמן, כשאני בא על בחירה, מה באפשרותי באמת לתקן, שזה נקרא דודי לי, ומה אני צריך לעלות לדודי כדי להנחיל
להנחיל טוב, להנחיל אהבה יש. להנחיל אהבה יש. זה באמת בקשה ענקית מעומק הלב. למנן את התיקון שלנו בחיים. לא לצאת ממעגל לפני שאני מרפא אותו. לרפא את המעגלים השבורים והסדוקים באשמה. וכשמעגל נרפא, אז הוא מתבשל מבפנים, ואז כבר אני מקבל את ההנחיה העמוקה של דודי עד אליי, איך לעשות את השינוי הזה. יהיה רצון שכל השינויים שלנו הם יהיו ברכות, בסבלנות, בזוגיות, בדיאלוג, מתוך מקום נכון. דודי דופק, דודי דופק גול, דודי דופק פתחי לי גול, דודי דופק, דודי דופק גול, דודי דופק פתחי לי פתחי na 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 Dodi dofek kol, dodi dofek kol, dodi dofek pitkhili kol, dodi dofek, dodi dofek kol, dodi dofek pitkhili pitkhili yakho Vayatiyo nati tamati Pitkhili akhoti vayati Yo nati tamano aneshama litoti Na la to, na na la to bakhi na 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 Oh.
na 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 na